קוראים לי דגן ירחמיאל, הכינוי שלי דיגן, עם זה אני הולך כבר 45 שנה. אני באוניברסיטה 30 שנה, מזה כ-15 שנה אני בתפקיד מנהל כוח אדם של הפקולטה לרפואה. הרעיון שבגינו אני בעצם מגיע לפרס מלווה אותי כבר הרבה מאוד שנים, פעילות קהילתית של חיבוק אנשים, פרגון, קירוב שלהם, הורדת מחיצות בחיים הלוחצים שלנו. אני עושה את זה בהמון מסגרות. המסגרת האוניברסיטאית שבניתי זה ללטף את העובדים שקיבלו פרס או קיבלו מינוי או קיבלו איזושהי סיבה לחיוך. פרויקט של הרטן זה קבוצת אנשים שמתקבצת לה בשבת, עושה הליכה של 9 קילומטר, הליכה בריאה, יש מי שרץ, יש מי שהולך, יש מי שרק בא לקפה. ובתוך הפרויקט הזה דיגן מעניק בעצם או ממליך כל מיני מלכים בתוקף תפקידיהם. החבר'ה האלה, אני עושה איתם שיחה על הנושא, על האירוע עצמו, על הסיבה. ואם האיש מתאים, אני מביא אותו לפעילות שהיא פעילות שמשולבת עם ספורט, פרגון, תמיכה והרבה שטותניקיות. כך נולד הרעיון, הוא כבר מתגלגל 10 שנים, יש לנו קהילה אדירה, וכיוון שכל אחד יכול להביא איתו את מי שהוא רוצה, אז בעצם בנשירה הטבעית נוצר מצב שהמקור של האנשים הוא מהפקולטה לרפואה, אבל בפועל יש לנו קהילה של אנשים שבחיים לא היו נפגשים אחד עם השני, ואנחנו משחקים בגן ילדים או מילואים, או כל אחד מגדיר את זה אחרת, וכמה שיותר שטותניקיות בתוך זה, וצבעוני ורעשני, יותר טוב. אני פעם ראשונה באתי למשרד של דיגן, אמרתי, אני באתי לקבל את המכתבון הקטן, ודיגן אמר לי, זה לא עובד ככה, פה צריך להתאמץ, פה צריך ללכת 8 קילומטר, פה צריך לעשות סיבוב, ואז עשינו את כל הסיבוב. לגבי האקדמיה המלכת של הר איתן, מגשרת השלושה פערים. הפער הראשון זה אנשים מדברים על בריאות ורפואה ולא עושים פעילות גופנית, אז עושים פעילות גופנית. הפער השני, אתה מתאמץ מקבל פרופסורה, בסופו של דבר אתה מקבל מכתבון קטן הביתה, ובשביל זה עמלת כל השנים, אתה מקבל טקס. והדבר השלישי, זה הרצינות הגדולה מאוד של החיים, שצריך לגשר פער ולהפוך אותה למשהו מצחיק ולבבי ומשפחתי. ועל כולם יש לנו נשיא, והנשיא הוא דיגן, שיוזם הרעיון ומוליך אותנו באקדמיה המלכת של הר איתן. ברגע שיש לי אירוע של העלאה או קידום או whatever, אני מזמן את הבן אדם אליי לשיחה, ואם אני מזהה שהבן אדם הוא פוטנציאל לאירוע, אני מתאם איתו תאריך, אנחנו נפגשים בסטף ליד בית הקפה של דוד, ואז יוצאים להליכה, כל אחד הולך כמה שהוא יכול במסגרת זמן נתון, ובסוף של דבר בבית הקפה אנחנו עושים טקס הזובור המפורסם, שבו הוא מושבע אמונים לחבורה, מקבל את אותה דרגה, והכל נעשה בצורה שטותניקית מחויכת, ויש לו רגע שנקרא דבר המזומבר, הוא מספר קצת על הפעילות שלו, או על התחושות שלו, מה הוא חווה, ובזה אנחנו מסיים את הטקס לפעם הבאה. הרעיון הוא לצחוק, להצחיק, לצאת קצת מהמתחים של כל השנה, כל השבוע, כל היום, ולהגיע לאיזה מין פינה כזאת שמעלה חיוך וכיף. בשנות ה-90 דיגן ניסה למשוך אותי לדבר הזה, וכמובן שנראה לי מגוחך. עד שהיה איזה אירוע של מישהו שרציתי להיות נוכח, ומאז אני ממש בקדושה הולך כל שבת וכל חג. כל מי שבא, זה פורום פתוח, כל אחד מרגיש שמנו, זה לא משהו אקסקלוזיבי. כל מי שבא פותחים לו את הזרועות ואומרים, וולקאם, נהדר שהגעת. בשם האוניברסיטה, בשם ההולכים, האוניברסיטה המהלכת בהר איתן, קוראים לנו, שם את זה על הראש של הזה, ואז נותנים לו את הלקום, עוד לפני שהוא קם מחתימים, שמים לו חותמת ביד, למישהו אחר יש תפקיד לשים את החותמת, על החותמת זה בהכשר הבדץ, שבבא דיגן חובה לצחק אנשים, הוא קורא לזה. ואז שמים חותמת, קמים, וכמובן כולם עם הכובעים, וחגיגה. מה שאני מרגיש מתוך זה, ומה שמוביל אותי, הדרייב, זה הנתינה. הנתינה בכיף, בלי פוליטיקות מאחורי זה ובלי אינטריגות, מה שקורה כל הזמן בחיינו האינטנסיביים. לתת לאנשים ליהנות בכיף, להשתחרר מהמציאות היומיומית,
וזה נותן כוח ואנרגיה ואופטימיות, וכל אחד לוקח עם זה מה שהוא רוצה, אבל זה הכל כיפי. אני רואה את זה על העיניים של האנשים, וזה מה שמעניין אותי.